לך. אנחנו נמצאים עכשיו בלב הקורדיירה בלנקה בפרו, באנדים הפרואנים. ה-GPS מראה עכשיו 4,645 מטר. טיפה קשה לנשום, גם לאופנוע שנמצא מאחוריי. מאחורה רואים את הפסגות המושלגות שמגיעות ל-6,750 מטר. ועכשיו נראה לכם מאיפה הגענו. האגמים המדהימים בצבע טורקיז, עם הדרך המתפתלת שעולה מהם, ורואים רק חלק קטן מהפיתולים שלה עד לפה. ובעוקף הזה אנחנו הולכים לחצות את הרכס לרץ מצידו השני. ואחלה, אם היית נולד רק יום אחד מאוחר יותר, היית מקבל ברכה שמצולמת פה ולא איפה שסילמנו אתמול, אבל זה מה יש. אחרי שאתמול חצינו את הרכס מזרחה, אנחנו חוצים אותו עכשיו מערבה. הגובה פה 4,890 מטר, ולא מבלבל את המוח, ניתן לכם לראות את הנוף בעצמכם. ואת גיל. ובשבילכם נשחזר את התגובה הראשונית שלנו לפני שתי דקות שראינו את זה בפעם הראשונה. ייהה!